ישראל ניצב למול שתי סכנות גדולות מאוד, אבל אני מאמין גדול שנוכל להם יש דרך. הדברים שאני אגיד לכם עכשיו הם חשובים מאוד והם הבסיס שחשוב שעם ישראל יכיר. הסכנה הראשונה היא החבירה הברורה בין הפרוגרס העולמי לאסלאם הפונדמנטליסטי שמשתמש בו עד שיפגע גם בו. זה פרוגרס עולמי כמו האובמה ביידנים בארצות הברית וחלק ממנהיגי מערב אירופה שמאפשר לאסלאם הרדיקלי ולמכונת השדים הטרוריסטים שמובילה איראן לעשות שמות במערב ובדגש על מדינת ישראל. זו הסכנה הראשונה. הסכנה השנייה היא נציגי הפרוגרס העולמי כאן בישראל שפועלים תחת מימון זר ומקומי, מתבססים על קרנות זרות וארגוני ביון זרים כדי להציב כאן שלטון פרוגרסיבי ישראלי שיעשה את דברו של הפרוגרס העולמי. ואתם יודעים מה? חמור מכך. הם פועלים לטשטש את הצביון היהודי של מדינת ישראל כצעד מקביל להקמת מדינה ערבית נוספת בין הנהר לים שתיקרא בשקר היסטורי פלסטין. אלו שתי הסכנות הגדולות מאוד שהשנייה שבהן נשקפת מפניהם של לפיד, גנץ, אייזנקוט, יאיר גולן שחברו למנסור עבאס ולאויבים נוספים אחרים לעם שלנו. אבל יש לנו גם תקווה גדולה וגם יכולת לנצח, ולשם כך חייבים הנהגה אידיאולוגית ימנית נחושה שיודעת למשול ולא מפחדת לעשות את מה שנדרש כדי לאכוף ולממש את המשילות הזו שמג'עג'עת למול השמאל החתרני בישראל. אבל לא נדרשת רק מנהיגות נחושה, אלא גם מנהיגות כזו שתפעל למול הנחות יסוד מוצקות ופרדיגמות נכונות ותבין את גודל ההזדמנות לצד גודל הסכנה. העם שלנו הולך ימינה. גם השמאל הציוני הלך ימינה והתחבר לאמת שבתפיסה הימנית. השמאל המוגדר היום איבד כיוון וערכים ובחלקו בכלל עשה פרסה. אין זכר בינם לבין בן גוריון, גולדה וגם רבין, שום קשר. הם נותרו רק עם שנאה יוקדת פתולוגית בלי סיבה, הם בעיקר שונאים. רוב העם שזז ימינה חייב לדייק את הנחות היסוד ולהתבסס על אמת ועובדות, וחייב בנוסף לשנות פרדיגמות את דפוסי החשיבה שלו. ההנחות היסוד הן פשוטות. הראשונה, המלחמה עם הערבים היא על ריבונות ולא על שטח או קו גבול. השנייה היא, לא יהיה איתם שלום, אין בסיס לדיאלוג עם מי שהוויית חייו היא להרוג אותנו. השלישית היא שכל שטח שמדינת ישראל מסרה או נסוגה הביא רק צרות צרורות לעם ישראל ולכן לא מוסרים אדמה. הרביעית, בלי יהדות ותנ"ך אין לנו שום זכות או עילה לטעון על ארץ ישראל ולכן זו קודם כל מדינה יהודית. החמישית, בדמוקרטיה העם הוא הריבון ובוחר את נציגיו לרשות המחוקקת, שם מוכרעות סוגיות לפי רוב. הרשות המבצעת הממשלה מיישמת ומבצעת. הרשות השופטת שופטת עם האין דהו, אדם פרטי או גוף אחר, עבר על חוק קיים. ככה זה עובד. זו דמוקרטיה. העם הוא הריבון ולא בגץ. ההחלטה האחרונה היא של הכנסת כי חבריה שבממשלה הם הנושאים באחריות ולפיכך ההחלטה הסופית היא שלהם. עד כאן הנחות היסוד המרכזיות. עכשיו לגבי דפוסי החשיבה, הפרדיגמות החיוניות שיש לאמץ הן גם פשוטות, והן מתבססות על האמת, העובדות וגם על הנחות היסוד שמניתי. הפרדיגמה הראשונה היא שאנחנו לא רק שלא נותנים יותר לערבים המכונים פלסטינים, כלום יותר. אנחנו לוקחים חזרה את מה שבאיוולת ותמימות נתנו בעבר. מבטלים את אוסלו, מבטלים את ההתנתקות, לוקחים חזרה את אדמתנו ובונים בה. לא נותנים, לוקחים. הפרדיגמה השנייה קשורה לאחדות ישראל, שהיא העוצמה החיונית שלנו. ובכל פעם שלא היינו מאוחדים ברובנו, ספגנו נזקים עד חורבן הבית. בפעם האחרונה לקח לנו לתקן את זה 2000 שנים. בפעם הזו קיבלנו גונג של הזרה בכ"ב בתשרי, בשמחת תורה. חייבים להתאחד, וזה לא אומר שהכל סבבה. זה אומר שאנחנו כעם חייבים להוקיע, לבודד ולטפל בקפסולות השנאה והמסיתים, כמו יאיר גולן, ברק פרופסורה ברסלר, שהיא הדוגמה הטובה ביותר להוכחה שהשכלה אמנם יכולה לסלק בערות, אבל לא מונעת היעדר חוכמה. הפרדיגמה השלישית היא ערך הניצחון והדרך להשגתו. ניצחון על הערבים הוא לא רק הנהגה הרוגה, תשתיות הרוסות. ניצחון הוא בעיקר לקחת אדמה ולבנות בה. ניצחון הוא עוד יישובים יהודיים ועוד אזורי תעשייה ומתחמי בילוי בחבלי המולדת שלנו כולם, בגליל, בגולן, בשומרון, בארץ בנימין, ביהודה, בנגב ובחבל עזה.
הדרך להשגת הניצחון חייבת להיות עם הרבה כוח ומהר. הוא צריך להיות מושג בעוצמה ומהירות וכמות הרס ושוק שהערבים לא ראו. מכה חזקה וממוקדת, ולא התגוששות בלתי נגמרת. חלון הזמן הטוב ביותר היה ביומיים הראשונים, אבל חלון הזמן הטוב הבא ביותר, הוא עכשיו. חבל שלא קמו עם 200,000 הרוגים ואיזה D9 שמשטח את השטח לקראת בנייה יהודית. זה הולך להיות קשה. אבל בעזרת השם, ביחד, אנחנו ננצח.